עוד נראה, עוד נראה כמה טוב יהיה. טלרי, טלרי, טלרי. עולם מופלא. ערב טוב קהל נכבד, כאן פוגי. ברוכים הבאים לשנה החדשה שבאה עלינו כמצופה ואורנג'דה. אנו מצטערים שלא שידרנו לכם את תוכניתנו בשבוע שעבר, אבל הסיבה מובנת. לא שידרנו מסיבת ראש השנה. הרבה מאזינים... הרבה מאזינים שלחו לנו גלויות הסחלה! קופי 71. כן, פוגי 71. באולפנינו הערב כינסנו צוות מומחים מהארץ ומבת ים. הם ינסו ויצליחו לנבא מה מחכה וצפוי לנו בעתיד הבלתי נראה של העשור הקרוב. הורוסקופ לשנה החדשה. הורוסקופ ואור הרדיו, אור הצוות המומחים, אור הטוב והאוזניים. קדימה המומחים. וניגש ישר למומחה לחקלאות שלנו, הפרופסור שיבר יעקב, שמלמד באוניברסיטת נתניה. או יעקב שיבר, כפי שכינו בשכונה, אה? מר יעקב שיבר, מה הם הישגים שאתה צופה לחקלאות בעשר השנים הקרובות, בבקשה? אני צופה שבשטח החקלאות, או נאמר נניח בעולם הממטרות, יפתחו ממטרות שבעתיד יסתובבו ככה ולא ככה. מימיני, משמאלי, לפניי, יושב הדוקטור שלמה שחפת, הרופא מומחה לרפואה שלנו מירושלים, שעוד לפני 25 שנה נאמר עליו כל רופא, רופא. מר שלמה שחפת, איזה הישג החשוב ביותר אתה מצפה לו בעשר השנים הקרובות, בבקשה. קודם כל, ערב טוב לכולם. ההישג הכי חשוב לדעתי בעולם הרפואה יהיה המצאת חיידקים חדשים, וכמובן, אקדמיה לרפואה בירושלים מבטיחה לנו ארבע מחלות חדשות. ארבע מחלות חדשות. לפחות בעשור הבא. תודה רבה לך, מומחה לרפואה. המומחה הבא שלנו מתקרב, בריצה אני רואה, מר משה פאול, המומחה לספורט. שלום לך, איזה הישגים אתה צופה לעשר השנים הקרובות, בבקשה, בספורט? אני חושב שקודם כל פוגי יהיה אלוף בכל. פוגי יהיה אלוף בכל, אתה אומר, יאללה אדוני מר משה פאול. תודה רבה לך. וזהו זה, אריבידרצ'י לכולם, ולבריאות, לבריאות. בוגי 71. יסגור.